איווניר פתח עם הרכב התקפי שכלל את רפאלוב, אסולין ותמוז, אבל הפתיחה הייתה שייכת לאיטלקים. כבר אחרי שתי דקות קיג'ריני שלח כדור חופשי, אותו לויטה הדף לקרן. פחות מחצי דקה עברה. בנוטלי הוריד עם הראש ללנזפאמה, ששלח את הכדור גבוה. שתי דקות אחר כך כדור חופשי לאיטלקים, הפעם בנוטלי לקח את הביתה, והנה מה שיצא לו מהרגל, איזו ביתה. שלם, 1-0 לאיטליה. ביתה אדירה של חלוץ אינטר, לביתה אפילו לא קרוב. תראו את המרחק הזה של הביתה שהיה. טוב, כזה רגי בהחלט יכול להיות מרוצה. ישראל ניסתה לחזור לעניינים, אבל לא הצליחה לפצח את האגרסיביות האיטלקית, ובדקה 25 נלשה על כך. הכדור שוב הגיע לבלוטלי, ששוב שלח ביתה מדויקת לרשת. 2-0 לאיטליה, ובלוטלי בהחלט משתיק את הצופים בבלומפילד. האיטלקי בן להורים מגאנה, כובשת שערו השלישי בהופעה הרביעית שלו, בסך הכל בנבחרת. דקה 29, רפאלוב ניסה להגביע כדור מזווית לא פשוטה. השוער האיטלקי כמעט שמט לשערו הוא, אבל רק קרן יצאה מזה. ישראל עוד ניסתה לצמק עד להפסקה, אבל לא מצאה את הרשת. 2-0 לאיטלקים ובלוטלי בהפסקה. בפתיחת המחצית השנייה היווני הכניס את יובל אבידור וטל בן חיים במקום רפאלו ואבו חצרה. שדקות עברו, בלוטלי שם את הכדור על הראש של לנזפאמה, שנגח לקורה. רואים, לא לשווא, החבר'ה האלה משחקים בסריה, אפשר לראות את זה. דקה 54, אסולין הכניס כדור לאבידור, ואבידור סחט פנדל. מסירה מצוינת של אסולין, הפנדל בהחלט מוצדק. טוטו תמוז לקח אחריות, קונסילי עצר, אבל את הריבאונד תמוז שלח פנימה. תמוז מצמק, זה עדיין 2-1 לאיטליה. תמוז מספיק מהר כדי להמשיך את הריבאונד שלו פנימה. בדקה ה-74 כדור חופשי של ישראל עבר את כל הגנה האיטלקית, ז'אן לא הצליח לדחוק אותו פנימה. כל השחקנים של ישראל עלו לעזרת ההתקפה והפקירו את ההגנה. עבור דקה, שילמו על כך. אבטה קיבל כדור עומק ורץ חצי מגרש כדי לסגור למעשה את הסיפור. 3-1 לאיטלקים. ישראל אולי יכולה להתנחם בכך שהיא מפסידה לנבחרת טובה הרבה יותר, אבל איטליה, זו שעולה לאליפות אירופה.